יום רביעי ברית בעזרת השם. איפה הברית? הוא נודיע, עוד לא סגרו את זה, נודיע, יהיה מודע. לא, לא, היום בערב מודע. מזל טוב, חזקים וברוכים. שיהיה בשמחות אצל כולם, בעזרת השם, אורך ימים ושנות חיים, שמחת ביניכם, נכדיכם, ניניכם, בעזרת השם, כל עם ישראל, שמחות וגיל כל הימים, עמדו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, הכל בחסדים גדולים מאת הבורא יתברך, השתבח שמו לעד, ברוך השם. נדבר בסוף השיעור, בעזרת השם. שיעור הדברים גם לעילוי נשמת יצחק בן רליה ומאיר חיים בן דבורה וגם שמעון בן רבי יוסף בן מרדכי בן יהודי. בשורות טובות שיהיה לעם ישראל. כמו דודי עליו השלום, חכם שמעון, היום הפטירה שלו היום, אני רק אגיד דבר קטן שהוא אמר, כי זה הוא אמר גם חכם שמעון בן יעקב, היה מלמד בקירי ירושלים, היה יהודי ישר ותם דרך, צדיק, תלמיד חכם גדול, תלמיד חכם גדול, חיבר ספר משיב דברים, תלמיד חכם ירא שמיים, בן יעקב, משפחת בן יעקב, תלמיד חכם גדול, ברוך השם. אז הוא חידש, אנחנו בפרשת ציצית קראנו, והיה לכם לציצית. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו. יש כוח וסגולה בציצית שלנו, כשאנחנו מסתכלים בה זוכרים את כל מצוות השם. יש כמה וכמה סגולות גדולות בעקרת מצוות ציצית, כמו שמביא בשולחן ערוך בסוף הלכות ציצית כמה יש לנו מעלות גדולות למקום עלינו בדבר הזה. אבל המפרשים עומדים ושואלים, למה לא תמיד אנחנו נזכרים במצוות השם כשאנחנו מסתכלים בציצית? אנחנו רואים אותה, ממשיכים הלאה, הלא יש כוח בציצית לזכור את כל מצוות השם. אז תגיד אולי מחמת שאין לנו היום התחלת, אם היה התחלת היינו רואים. ראש ישיבת אל, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא תירץ גם תירוץ. הוא אומר, תשימו לב, במצוות ציצית יש לנו תנאי. ולא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו. הוא אומר, בשביל שיהיה כוח בעין לראות בציצית ולזכור את כל מצוות השם, יש לנו צורך לשמור על העין, לשמור עליה הנקייה. כששומרים עליה הנקייה והעדינה, אז יש לה את הכוח לראות. זה כמו שתיקח מקדח שקודחים ביהלומים, ותיקח איתו לפרק בטון. שאל אחרי זה, למה המקדח לא ליטש לי, לא עבד לי טוב על היהלום? נהרס לו הכוח של המקדח, הוא נהפך להיות גס. גם העין יש לה עדינות גדולה לראות דברים אדירים. כשלא שומרים כל כך, נהרס בו הכוח הזה. כך אמר ראש ישיבת אלס, כי בעין כידוע, יש כוח גדול לראות למרחקים. כולנו מכירים הסיפור רבי מאיר אבוחצירא, שהיה רואה למרחקים אדירים, לא מאחורי הקיר, אלא מאחורי מדינות. היה יכול לראות למרחוק. עין יש לה כוח גדול. אבל מור דודי עליו השלום, הוא חידש, וזה יותר קל להגיע לזה. הוא אומר, כתוב, והיה לכם לציצית. אומרים חכמנו זיכרונם לברכה בכמה מקומות, אין והיה, אלא לשון שמחה. הוא אומר, אדם רוצה לזכות בציצית שלו, שיהיה לו את הסגולות שבה, ישמח בה. ישמח ויגיל בה. והיה לכם לציצית, הכוונה לקיים מצוות ציצית בשמחה. כמו שהגאון מבינה לפני פטירתו, היה ממשמש בציצית והיה בוכה. הוא אומר, איך מצווה חשובה כזאת מסתלקת ממני? כל רגע ורגע שהציצית עליי, לא מרגיש אותה בכלל, לא מרגיש, וכל רגע ורגע אני מקבל מצוות עשה, מצוות עשה, מצוות עשה, כשעושה בצמר, לכולה אלמה זה מצוות עשה, גם בדעת מרן השולחן ערוך, בשאר מינים, מחלוקת שולחן ערוך והרמה, אבל כל רגע ורגע מקיים מצוות לולב, מצוות לולב, מצוות לולב, כמו מזה, כמה אנחנו שמחים במצוות לולב,
כמה אנחנו שמחים במצוות גם דרבנן, כמה אנחנו שמחים במצוות ברכת החמה שמגיעה פעם ל-28 יום. נו זה לא... 28 שנה. שנה, יום לשנה, יום לשנה. 28 שנה. כמה אנחנו שמחים במצווה הזאת, צסים ושמחים, קמים מוקדם בבוקר. זה מצווה יותר חשובה, זה מצווה דאורייתא, בכל שנייה ושנייה מקיים במצווה דאורייתא. אם שמח בה אומר, והיה לכם לציצית, שמח בציצית, אז מקבל סגולות של הציצית שהם יגנו עליו מן העבירות. כל שנייה חמש במצוות יש. משתבח שמו, ואנחנו נזכה בעתיד לבוא, ויחזיקו איש כל כנף 700 איש. נכון, נזכה כל אחד. 2,800, 700 כנגד כל כנף, לכל אומה, 10, יש 70 אומות, 2,400, לא יחזיקו לך באמת בכנף, אתה היום, תחשוב, 10 עובדים זרים יבואו מסביבך, כבר אתה לא יכול לנשום, 2,400 מסביבך יחזיקו לך בכנף, מה יעשו אותנו מניפה, לא חזה שלא הכוונה שיחזיקו לנו בכנף, אלא כל אחד יהיה לו 2,400, מה אתה רוצה יעשו לך? אתה צריך לבנות, נבנה בשבילך, בחינם. אנחנו ניקח אותך, נסיע אותך, אחד בהלוך, אחד בחזור, אחד יכין לך לאכול, יכשירו אותו, שלא יהיה בעיות של בישולי עקום. שלא יהיה בעיות, אני יודע כבר מה אתה רוצה לשאול. שלא יהיה בעיות של בישולי עקום, יסדרו את הכל. אבל רק ירצו לשמש את היהודי בשביל מה? בשביל שישב לו על החוף עם כיסא נוער, עם רגליים, למה? בשביל שיוכל ללמוד בשקט, בשקט בביתה. לא יהיה לנו שום תירוץ, 2,400 יעשו לנו כל מלאכתנו, ישתבח שמו לעד. או שייתן לנו גם כוח ללמוד כל היום. ודאי, יהיה חשק גדול. מה זה שווה שייתן לנו עבדים? יהיה חשק גדול. ברוך אתה אדוני, לראינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני לומד שעתיים, פה אני עייף כמו לא יודע. ודאי, כתוב. מדבר, מדבר ולא מתעייף, לומד, מתעייף. זה חמד. איך זה יכול להיות? יש יצרה. איזה מתעייף? יש יצרה. כל היום לא ראייה, אתה יכול לשבת לדבר עם בן אדם, אתה לא מתעייף. עליו השלום, רבי יונתן אייבשיץ, שהיה ילד קטן, כשהיה ילד קטן, אמא שלו אמרה לו, תקום, תראה, הילדים כבר בדרך למנזר, לבתי ספר שלהם, ואתה עוד לא קמת, אמר לה, אמא, מי שדוחף אותם לקום, דוחף אותי לישון. מי דוחף אותם לקום? היצרה דוחפת, תקום, תקום, לך תעשה עבירות. היצרה, משכיב אותו לישון, אומר לך, עזוב, יש לך עיסוקים, יש לך דברים. וזה מצווה קלה, מצווה של תענוג, כל רגע ורגע מקיימים בה כל כך הרבה מצוות, השתבח שמו לעד, אבל צריך דבר אחד, להיות איתה בשמחה, להתעטף בציצית בשמחה, לברך עליה בשמחה בבוקר, שם את הציצית גדול, שמח בה. זה עבודה, עבודה. השם יעזור לנו, בעזרת השם, שיהיה הדברים לעילוי נשמתו. כולך מזיע, כולך מנראה, ותעבור בזה בחוץ, מנראה, אם לא תורידו. אדם שמתרגל לציצית, לא מרגיש, לא מרגיש אחרי זה שהציצית עליו. יש היום ציציות גם של צמר יותר קלות, יותר נעימות. היום ברוך השם, זה לא כמו שהיה פעם, יותר נוח. ודבר שני, הכל תלוי בהסתכלות. לך לשוק מחנה יהודה, תראה, יש כאלה עובדים כמו קופים, בלי חולצה, בלי גופייה, נכון? עובד רק עם בגד. אומר לך, איך אתה יכול לשים לך? חם, חם. למה חם לו? כי הוא הרגיל את המוח שלו שחם לו בלי, עם גופייה. אז הוא לא יכול להיות עם גופייה. לידו הולך בן אדם עם גופייה, ציצית, חולצה, חליפה, עניבה, ולא חם לו. למה? הכל תלוי במוח. אתה יודע כמה לבושים היה לבן איש חי? אבי יוסף חיים, היה לו כמה לבושים, אחד על השני, אחד על השני, חוץ מהכובע שלו שהיה עטוף בעטיפה מיוחדת, היה לו כמה שכבות של לבוש, וכפי מה שידוע לי בבגדד של הבן איש חי, לא היה מזגן, לא מיני מרכזי, גם מעברר, והחום שם יותר גדול מהחום שלנו, ולא מזגן ולא מעברר, מי שהיה לו חם, היה עושה במניפה, הם היו אוכלים על הגגות. אז מה היו עושים בשביל להתקרר? היו אוכלים אבטיח. הבן איש חי גם אבטיח לא אכל, הוא היה מזיר את עצמו מן האבטיח. לא היה אוכל אבטיח. אולי פעם אחת, בשביל לקדש את עצמו עוד יותר, קדש עצמך במותר לך. זה לא הנהגות שלנו, אדם לא יאכל אבטיח. יש לנו הרבה דברים לעשות. יש לנו הרבה דברים לעשות. אם אתה דן מהברכות, גם מלפפון מברכים עליו אדמה, לפי מה שידוע לי. אל תברך, רק מתענגים על האבטיח. שחיינו פעם. הוא יום
בדיוק, שמעת? היה משאיר את האבטיח, היה אוכל אותו בראש שנה, מברך עליו שחיין. אז לא היה מפסיד, אבל במשך הזמן לא היה מברך עליו, לא היה אוכל עליו. הנה, תראה, אנטבי, אנטבי נמצא על התנור במאפיית נחמה. לך לשם, תראה, ואתה לא ערום, אתה עם בגדים שם, ראית אתכם. עם בגדים, אתה רואה, ברוך השם, למה התרגל, ברוך השם? מתרגלים, חם, אבל מתרגל. השאלה אם הוא הולך עם ציצית וכל מה שאתה אומר. ברור, מה? הנה, קיבלת. אתה רואה, הוא שואל. הנה, ברוך השם. בדיוק נפתח לי בדרך לפני, דן את חברו לזכות, דנים אותו לזכות. טוב, בואו נגיע לענייננו. אנחנו, סייעתא דשמיא הייתה לנו ללמוד לפני זה ענייני מילה שנמצאים במסכת שבת. דבר בעיתו מה טוב, שיהיה שמחות אצל כולם. אנחנו נתנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, תביא לי יוסי את הספר שלך רגע, כי יש לנו ספר שונה. רגע, אני אגיד לכם, רגע. אז זה לא אותו דבר? איזה פרק, אני אגיד. אה? פרק מה? רגע, שנייה, אני אגיד לך גם איזה דף. לא, מה פתאום. אנחנו פרק 20, מיד אחרי פרק 19. נתחיל פרק 20. פה זה סמך וב. כמה זה אצלכם? פרק 20, פרק תולין. סמך וב. דף סמך וב, נתחיל מתחילת הפרק בעזרת השם. נסיים רק בדבר טוב, מה שלמדנו למעלה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ ושמתי, קורא את הברית, השם יתברך עשה איתנו ברית וחתם אותה בבשרנו. ובזכות הברית הזאת, ברית מילה וברית תורה, מתקיימים שמיים וארץ. אז אנחנו זוכים, ברוך השם, לקיים את הבריאה בזכות הברית הזאת. אמריו, תחילת פרק 20, עתידה תורה שתשתכח מישראל. אנחנו למדנו את זה, נחזור בקצרה. שנאמר, ויפלא אדוני את מכותיך. ההפלאה הזו איני יודע מהו, מה זה המכות האלה, מה זה הצער הזה, כשהוא אומר, לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה, הפלא ופלא. ומה כתוב בהמשך הפסוק? ואבדה חוכמת חכמיו ובינת נבונה תסתתר. הווה אומר, הפלאה זו תורה. אז אומרת לנו הגמרא, שלעתיד לבוא, יאבד החוכמת חכמיו וחס ושלום תורה תשתכח. תכף נראה מה זה המושג של תורה תשתכח. לא ידעו חומש, לא ידעו משנה, ודאי שידעו. תנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, זה אותו מקום שהיה עשוי שורות שורות כמו כרם של ענבים. אומרת הגמרא, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, אמרו עתידה התורה, תורה שתשתכח מישראל, שנאמר, הנה ימים באים נאום אדוני אלוהים, וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם. זה מסביר לנו הרד"ק למעלה, נאמר בפסוק שעם ישראל מעשו בנביאים. אמרו לנביאים, לא רוצים לשמוע את הנבואות. אתם מנבאים לנו דברים קשים. אתם עושים לנו חיים קשים. לא רוצים את הנבואות שלכם. טוב לנו עם צדקיה בן כנענה. טוב לנו עם אלה שאומרים לנו מילים יפות, מילים טובות. אתם רבנים מפחידים. אתם אומרים נבואה קשה. לא רוצים לשמוע אתכם. מעשו בנבואה. אז זה צועק להם הנביא, יבואו ימים, וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם, וכך באמת היה, בבית שני, לא זכו לנבואה. פסקה בו הנבואה. היו רוצים, מתחננים, תן לנו נבואה, תן לנו לנבואה, ולא היה, וכתיב, ונעו מים.
עד ים, ממערב עד מערב ומצפון ועד מזרח ישוטטו לבקש את דבר אדוני ולא ימצאו. אומרת הגמרא, דרשה לפי פשוטו זה דבר הנבואה ולא מצאו, אבל דורשת הגמרא דבר השם, זו ההלכה, כמו שכתוב לנו שמשה רבנו אמר לעם ישראל, אנוכי עומד בין השם וביניכם להגיד לכם את דבר השם. אני אומר לכם את דברי התורה, אומר לכם את ההלכות, זה דבר השם, זו ההלכה. דבר השם זה לא רק ההלכה, אלא זה הקץ. בבית ראשון הקץ היה גלוי, כולם ידעו שלסוף 70 שנה יבוא הגואל. טעו בחשבון של 70 שנה, אבל מה קרה בחורבן בית שני? הקץ לא נתגלה. כמה שאנשים חושבים שיודעים לחשב את הקץ, אתה רואה שכולם בסופו של דבר מתבדים. יש רבנים שלא מתביישים, קוראים להם רבנים, אבל כל פעם הם באים ומנבאים כל מיני נבואות, יקרה ככה ויקרה ככה, וזה לא קורה. והדברים שלהם מוסרטים, ככה וככה, תבוא הגאולה, תבוא הגאולה, תבוא הגאולה. היה גדולי ישראל שכן, כמו כדוגמת הקדוש, הגאון הגדול רב חיים קינסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיום אומר לאנשים, תחזרו לארץ כי הגאולה מגיעה. הוא לא אמר להם תאריך מדויק, יכלו מגלי קיצין, הוא לא אמר להם תאריך מדויק, רק אמר להם, צריך להגיע משיח בכל רגע, זה לא שקר. כל רגע ורגע צריך להתכונן לביאת המשיח, בכל רגע. היום אם בקולו תשמעו, היום צריך להגיע הגואל. לא מחר, היום צריך להגיע הגואל. הגאולה תגיע תכף ומיד, ממש. שואל למה לא מגיע. כתוב מגיע, מדוע לא בא בן ישי? גם היום, גם תמול, גם שישום, למה לא בא בן ישי? אלא לכם. אומר אנשים ב-18 לא מבקשים את צמר דוד עבדך תצמיח בהתלהבות. מה מבקשים? פרנסה, לחם. מים לחם, מים לחם, מים לחם. אז הוא אומר, צריך לבקש הרבה על המשיח. המשיח מחכה להגיע. צריך לבקש עליו הרבה. חייב לבקש, לבקש את המשיח, במקום לבקש את נתניהו, יבקשו את המשיח, המשיח יבוא. במקום להגיד, מתי תפול הממשלה הזאת, יבוא ממשלת ימין. אז המשיח אומר, אם אתם מסתדרים עם ממשלת ימין, אל תדאגו, תוך כמה ימים ייפול. איפה ייפול? ייפול, ייפול. גם אמן לקח לו זמן. ייפול, הכל ייפול. ודאי ייפול. אין ספק שיפול, אין לשקר, אין רגליים. אבל, ואם תעמוד לנו ממשלת ימין, זהו, נגאלנו, הגענו אל הגאולה, הגענו אל המנוחה ואל הנחלה, ודאי שלא. בן אדם צריך לדעת, גם כשטוב לו, צועק משיח, צועק את הקץ. ואז המשיח יגיע, לא כאותו אחד שהיה איש עסקים גדול, ויום אחד בא מישהו להתייעץ עם הרב, האם לעשות איתו עסקה גדולה. אמר לו הרב, תיזהר, יש לו פשיטת רגל. הוא אומר, איך פשיטת רגל? הראה לי את הדוחות שלו, בדרך כלל מפרסמים דוחות, ראיתי את הדוחות, הוא לא בפשיטת רגל. הוא אומר, אני אומר לך, אל תתעסק איתו. בסוף התברר באמת שהוא היה בנפילת רגל, פשיטת רגל. אומר לו לרב, ידעתי שאתה מעמיק גדול, אבל בעל רוח הקודש, לא ידעתי, מכאן לך שהוא בפשיטת רגל, מאיפה ידעת? הוא אומר, אני אגיד לך, לא נביא אנוכי, ולא בן אבי אנוכי. אבל היום לפנות בוקר, לפני הנץ, הלכתי למקווה. וגם הוא היה שם. הוא הכניס את הרגל שלו למים החמים, היה לו חם, הוא צעק, ריבונו של העולם, מתי יבוא המשיח? אמרתי, זה ממתי מביא משיח? מבתי מבקש משיח זה? כולו מבסוט בעסקים שלו, לא יודע אם הוא רוצה את המשיח, טוב לו ככה בחוץ לארץ. אם ביקש את המשיח, כנראה שהוא בפשיטת רגל. ככה, חס ושלום, לבקש את המשיח בשביל ישועה פרטית, זה לא נכון. צריך לבקש את המשיח בשביל שתגלה מלכותו יתברך עלינו, שהשכינה תצא מהגלות. אז אם רוצים שהקץ יגיע, אנחנו צריכים לבקש את הקץ. אז דבר השם זה הקץ, לא נתגלה. ודבר השם, זו נבואה, מבקשים דברי נבואה ואין דברי נבואה. היום ברוך השם, השם שלח לנו חכמים, צדיקים גדולים. יש צדיקים אמיתיים שהדברים שלהם הם כמו דברי נבואה. יש אנשים גדולים בדור, אני לא יודע כמה מכירים, יש אנשים בעלי רוח הקודש בדור, כל אחד מכיר. יש,
אני לא צריך להגיד, אבל בעזרת השם עוד נספר לכם ישועה גדולה, זה לא המקום ולא הזמן עכשיו, אבל ראינו גם כן, תלך, ראינו ישועה גדולה אצל הרב קוק בטבריה, אצל הרב קוק מטבריה, רוח הקודש שורה בבית מדרשו, ממש רוח הקודש, דברים מבילים, בן אדם בדיני נפשות, עונה מיד, עונה מיד ודבריו דברי רוח הקודש, יכול להיות פלוני אומר לך, מקצועי, פלוני, אלמוני, לא תתייחס, אדם זה לא אדם, זה מלאך, אבל יש עוד בדור, אנשים בעלי רוח הקודש, אנשים קדושים וטהורים, לא משווקים את עצמם, לא תראה שהם עושים פרסומות, שום דבר, שום דבר, עובד את השם, עבודת השם אמיתית, הנבואה פסקה לנו, אבל רוח הקודש שורה בבית המדרש של החכמים, ומה ישוטטו לבקש את דבר השם, אמרו עתידה אישה שתיטול כיכר של תרומה, ותחזור בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, לדע אם תמאה היא, אם תאורה היא, ואין מבין, היא תלך תשוטט בבתי כנסיות, בתי מדרשות, הכיכר הזאת תאורה או לא תאורה? תראה, לצערנו היום אנחנו יודעים, מי מבין בדיני תומה וטהרה? מי מבין בדיני הקורבנות? כמעט ואין מי שמבין. אתה אומר, התורה כל כך רחבה, רחבה מן ים, הלוואי ונדע את ההלכות המצויות, לא מדבר חושן משפט, הלוואי נדע הלכות ברכות, כמה הלכות ברכות הן לא קלות, אדם לא יודע מה הוא מברך על שניצל מצופה, אומר לך שהכל, אומר לך מזונות, אנחנו יודעים להלכה, השניצל שלא אוכל אותו לא בתוך הסעודה, מברך שהכל נהיה בדברו, ככה הרב כתב לאחרונה, אפילו שהיה ויכוחים בדבר הזה, אבל יש לך הרבה הלכות, דברים מעורבים אחד עם השני, מה אתה מברך על זה? ברכות התורה, מה יעשה בן אדם שמסתפק עם ברך, דאורייתא דרבנן, כל כך הרבה הלכות יש לנו שאנחנו לא יודעים, אז עכשיו הלכות טומאה וטהרה ידע, אז אומר אישה תלך עם כיכר ותחזור בבתי כנסיות ובתי מדרשות לדע אם תמאה היא ואם טהורה היא, ואין מבין, אומרת הגמרא, אם טהורה היא ואם תמאה היא בעד יקטיב, מה מטומטמים יהיו? זה כתוב מפורש בפסוק, וכל כלי חרס אשר ייפול מהם אל תוכו, כל אשר בתוכו יטמע, אז אם אחד משמונה שרצים, הנבלה שלהם, נופלת לתוך תנור של שרץ, של חרס, נופלת נבלת אחד משמונת השרצים, ודאי שהכיכר הזה יהיה טמא. אומרת הגמרא, זה באמת לא קשה, אלא לדע אם ראשונה היא או אם שנייה היא, האם הכיכר נחשבת ראשונה לטומאה או שנייה לטומאה ואין מבין. אומרת הגמרא, למה לא מבין? זה מתניתיני, זה משנה מפורשת כדתנן, השרת שנמצא בתנור, הפת שבתוכו שנייה, שהתנור תחילה, השרת מטמא את התנור, והתנור מטמא את הפת, אז הפת נהפכת להיות שנייה לטומאה. לא ייתכן שלא ידעו משנה מפורשת, יש גבול, משנה לא ידעו, ודאי תורה ידעו, משנה גם ידעו. אה? או, זה ספק בגמרא, תכף נראה. אז משניות לא השתקחו. אומרת הגמרא, מסתפקה להו, הם הסתפקו, עד אמר לרבעדה ברעבה לרבה. אומר רבעדה לרבה, הרי השרץ מטמא את התנור גם בלי שנוגע בו. יפה מאוד, באוויר שלו. אז אולי לחזיה היא תנורה כמן דמלא תומה. אולי נחשוב שכל התנור הוא כולו מלא תומה, ותאבה פת ראשונה, זה נחשב כאילו הפת נגעה בשרץ, זה לא השרץ סימת התנור, בדיוק כמו שאמרת, זה הספק שיהיה, או שלא נאמר ככה, דתניה אומר, ואז אמר לה, לא אמרינן לחזיה היא תנורה כמן דמה לתומה, לא אומרים או שלא אומרים, דתניה יכול יהיו כל הכלים שנמצאים בתוך תנור, חרס שנפל לתוכו שרץ, מטמאים באוויר כלחרס שזה נחשב כאילו זה מלא תומה, תלמוד לומר, כל אשר בתוכו יטמע מכל האוכל אשר יאכל, אוכלים מטמאים באוויר כלי חרס, ואין כלים מטמאים באוויר כלי חרס. מה אנחנו לומדים מזה? שהאוכל לא הופך להיות ראשון לתומה,
כי אם הוא היה הופך להיות ראשון לטומאה, אז גם כלים היו נהיים ראשונים לטומאה, אלא הכלי, הכלי חרס נקרא ראשון לטומאה, והוא מטמא, אוכלים ומשקים להיות שניים לטומאה ולא כלים, לכן הקושייה הזאת התבטלה. אומרת הגמרא, תניא רבי שמעון בן יוחאי אומר, חס ושלום שתשתכח תורה מישראל. כמה רבי שמעון בר יוחאי מסר את נפשו על התורה, 12 ועוד שנה נמצא בתוך המערה ועוסק בתורה במסירות נפש, שאומר לא ייתכן שתשתכח תורה מישראל, ודאי ידעו גם הלכות גם פלפולי גמרא, אלא מה שנאמר כי לא תשכח מפי זרו, זה הבטחה שהתורה לא תשכח מעם ישראל לעולם, אלא מה אני מקיים, ישוטטו לבקש את דבר השם שזו הלכה ולא ימצאו, שלא ימצאו הלכה ברורה ומשנה ברורה במקום אחד. לא יהיה דברים ברורים, אתה תשאל חכם מה ההלכה בזה וזה, מחלוקת, יש אומרים ככה, יש אומרים ככה, טוב מה אני צריך לעשות, מחלוקת. תראה היום יש אחד שאול אותך, כמו מי אתה פוסק? הנה תראו עד היום משוטטים ולא יודעים דבר הלכה. יש לך הלכה שאין בה מחלוקת? כמה הלכות יש לנו מחלוקת בין שולחן ערוך לרמה? בא בן אדם לרב, שואל אותו מה הלכה? מאיפה באת? מארצות ספרד או מארצות אשכנז? אתה פוסק כמו השולחן ערוך או כמו הרמה? כמה מחלוקות יש ברמה? חזוני שומר ככה, משנה ברורה אומר ככה, חזוני שומר ככה. כמה מחלוקות יש לנו בדעת השולחן ערוך? תהילה לדוד מסביר את השולחן ערוך ככה, מגן אברהם מסביר את השולחן ערוך אחרת. כמה מחלוקות יש לנו וכל הדברים המתחדשים בהלכה, כל הדברים המתחדשים, כמה דעות יש, ואתה צריך להוציא דעה ברורה חזקה בטעמיה והלכותיה. זה לא ימצאו, וכל דבר יהיה ויכוחים, יהיה מחלוקת. חמישה רבנים, חמש דעות, חמש דעות, כן? משנה אחת, אה? יש, שישה פרקים. יש, זה לא רק זה. אז זה לא רק זה. לא רק. נכון. תראה כמה פרקים אומרים אצל העיראקים. שישה פרקים שאין בהם מחלוקת. נכון, אחד מהם זה איזו מקומן של זבחים. יש לנו גם פרק ביבמות שאין בו מחלוקת, יש פרק בנגעים שאין בו מחלוקת, ויש איזו מקומן של זבחים. זבחים גם שאין בו מחלוקת, אבל נכון, זה אחד הסיבות שאומרים, אתה צודק, אחד הסיבות שאומרים דווקא את המשניות האלה בכל יום, זה בגלל שאין בהם מחלוקת. אבל, אף על פי שיש עוד, אבל מה הקשר נאמר עכשיו מסכת נגעים על הבוקר? למה נקרא יבמות בבוקר? חיפשנו משהו בקורבנות. זה הפרק היחיד בקורבנות שאין בו מחלוקת. לכן אנחנו אומרים אותו. אבל בכל מקרה, תראה הלכות. מה הפתרון לדבר הזה? עשה לך רב והסתלק מן הספק. מי שיש לו בעיות, יש לו ספקות. זהו השם. אז ימצא רב שלא אומר שיש מחלוקת ויגיד לו מה ההלכה. אתה צודק. ימצא רב שאומר לו מה ההלכה. נכון, נכון, אחרי זה בן אדם הולך כמו יויו. זה הרב הזה טוב לי פה, עכשיו הוא לא נחמד. אה? למה? אתה מבין, אדם הולך לרב אחד, אחרי זה אומר לו על משהו אסור, הוא אומר לו, לא רוצה אותו יותר. אני מחפש מישהו אחר. יש כאלה גם הפוך, לא אוהבים רבנים שמתירים להם, רוצים שיגידו להם על הכל אסור, אסור, אסור. גם להגיד אסור לא צריך, גם אסור נלווה עמם. כל דבר אסור. היה את המעשה שהרפורמי, היה רפורמי אחד שהיה פוסק הלכות. אמר לו, איך אתה פוסק הלכות? אתה לא מתבייש, אני ואתה יודעים שאתה לא יודע הלכות. אמר, מה שאני לא יודע, אני אומר אסור. אז הוא אמר לו, אתה כמו הכלב. למה? אומר, היה כפרי אחד, הפסיק להגיע לרב. אחרי כמה חודשים חזר, אומר, איפה היית? אומר לו, אני אגיד לך, מישהו אמר לי, במקום לנסוע עד אליך, להביא לך את העוף, שתבדוק אם קשר או לא, אני אתן אותו לכלב. כתוב כל נבלה בשדה, לכלב תשליחון אותו. אם יאכל את העוף, סימן שזה נבלה. אם לא יאכל, סימן שזה כשר, תכין ממנו סעודה. הוא אומר, למה הפסקת ללכת לכלב? הוא אומר, כל דבר אמר אסור. מחמיר. מחמיר, זה כלב מחמיר. זה מחמיר שהוא חמור. אז הוא הולך, פוסק הלכות, הוא אומר לו, רוצה מישהו שיגיד לו אסור, אסור, אסור. אמר לו, מותר בוכה. אם מותר, מותר. אם אסור, אסור.
מה שמותר מותר, מי שפוסק לעצמו, פעמים שאומר על מותר אסור ועל אסור מותר. לכן צריך לשאול. מכיר? אני שבא מישהו לראות אוטובוס, היה לו כן בעיה. אמרנו לך, אם הוא מותר, אז הוא אסור. אם הוא אסור, אז הוא מותר לעבוד. טוב, לכן צריך לדעת לשאול. יש הרבה אנשים, גם בענייני תומה וטהרה, בענייני מראות, לא הולכים להראות לחכם, מתביישים, מה הם עושים? מחמירים. זה חומרה של שטות, חומרה של טיפשות. לכן אדם צריך לעשות לו רב ולהסתלק מן הספק. איך כתוב? עשה לך רב וקנה לך חבר. את הרב לא קונים. רב שמבקש תשלום על שאלה, תברח. למה? כתוב עשה לך רב בחינם. מה אני בחינם? אף אתם בחינם. וקנה לך חבר. חבר צריך לקנות. אדם חושב שיש לו הרבה חברים. אבל פתאום הוא מגלה איך כולם מתנדפים. כולם נעלמים. חבר זה לא בא בקל. זה לא חבר. זה לא חבר. זה יש מדבקות על רכבים. יש מדבקות על רכבים. טוב, כלב חבר וכולי. אני לא אגיד, כן. יש הרבה שנראים חברים של האדם. הם לא חברים שלו באמת. הם חברים של ההצלחות שלו. הם חברים של העושר שלו. חברים של החיוכים שלו. אבל לא מוצאים אותם ברגע שיש לו איזה בעיה. פתאום הם נעלמים כולם. חבר אמיתי צריך לקנות אותו ולבדוק טוב שיהיה חבר ראוי שמרומם אותו בעבודת השם. תניא רבי יוסי בן אלישע אומר, אם ראית דור שצרות רבות באות עליו, רואים כל מיני צרות, פתאום מחבלים, פתאום ממשלות, פתאום קטיושות, פתאום בעיות, גזרות כלכליות, אומר למה? צא ובדוק בדייני ישראל. טוב, את השופטים שלנו, שופטים שלנו אנחנו לא צריכים לבדוק. מתפעלים כל יום, משיב השופטנו כבראשונה ויועצנו כבת יחידה. אלה לא שופטים, סוררים ומורים. אבל דיינים, צריך לדעת שהדיינים טובים. צריך לבדוק בדייני ישראל, שכל פורענות שבאה לעולם, לא באה אלא בשביל דייני ישראל, שנאמר, שמעון הזאת ראשי בית יעקב וקציני בית ישראל המתעבים משפט. ואת כל הישרה יעקשו, בונה ציון בדמים, ירושלים בעבלה, ראשיה בשוחד ישפוטו, וכהניה במחיר יורו, ונביאיה בכסף יקסומו, ועל השם ישענו. אבל ביטחון היה להם. זה לא פשוט. יש שופטים, יש כאלה שבאים ולוקחים שוחד. שוחד זה לא דווקא שוחד ממון. כולנו ראינו איך שהערבה של איך הם קוראים לזה? בית המקדש. בית קודש הקודשים, הם מעיזים לקרוא למקום שם, מקום התינופת של המשפט. ופתאום התגלה ערוותם. פתאום ראו איך נבחרים שופטים, איך נבחרים נשיאים, איך מתעסקים, איך מתבצעים משפטים, איך דברים מכוונים ומחורים מראש, איך יש שמור לי. ואשמור לך כל מיני דברים כאלה, והכל כביכול בצדק וביושר, והכל בנעימות וביופי, כאילו הכל נקי. צריך לדעת להיזהר. אם אתה הולך לדיין, גם דיינים, שהרבה פעמים אדם בא לדיין ואומר לו, תשמע, אני רוצה לפתוח אצלך תיק. רוצה לעשות דיון. אבל אני רוצה לספר לך, קודם כל, לפני שאני בא, מה היה. אם הוא שמע אותך, אל תלך אליו. אם הוא שמע אותך ומותר לדון, והולך לדון, הבן אדם הזה פסול מלדון אותך. אנחנו זכינו כמה פעמים לשבת ביחד. מי פעם הייתי לרב יעקב בספר? ששמעו, מישהו שמע אותך. כן, דיברתי טוב, אני לא אוהב כאן, אבל שמעת אותך. שמעת אותך, גמרנו, לא מוכן לשמוע. אני הייתי כמה פעמים. זה לא פייר. הרוב השני כבר קיבלת דעה. ודאי. ואל תבוא לדון אצלי. ודאי. אני כמה פעמים הייתי נוכח שישבנו עם הרב אבישי טהרני שיהיה בריא בבדין, והגיע הדיון, הגיעו ממקומות רחוקים, ובאמצע הדיון פתאום אחד מבעלי הדין אומר, חכם, לגבי הפרט הזה אני התקשרתי לרבנית, היא שאלה אותך בטלפון. הוא אומר, אתה שאלת אותי משהו בנידון הזה? שלום כל טוב, תצאו שניכם, הדיון נסגר באותו רגע. אמרתי לו, רגע, חכם, בוא נשאל אותם עם מה בדיוק היה מדובר, אולי זה לא פרט
שמעכב בנידון הזה, אולי זה פרט שולי, הוא אומר, לא מוכן לשמוע. שני בעלי הדינים באו, היה פה בבדין, איפה בבית כנסת החורש למעלה, באו שני הבעלי דינים ואמרו, אנחנו מוכנים לקבל לדון אצלך, אפילו שהוא שמע, בוא תגמור איתנו את הדבר הזה. במקרה כזה יש בוררות, זה נחשב בוררות לגמרי, יש מקום, לא הסכים בשום פנים ואופן, אפילו אחי, שזה היה בוררות והסכימו, לא הסכים בשום פנים ואופן. הדעה שלך היא כבר משוחדת לגבי הצד השני, בלי שאתה מרגיש. הלב שלך, פתאום אתה מרגיש, נוטה לפסוק לצד השני. אסור לך להביט, לדיין, אסור להביט בפנים של הנידונים. אסור להביט, יהיו בעיניך כשבאים לדין כרשעים, וכשנפטרים לפניך, יהיו בעיניך כצדיקים שקיבלו עליהם את הדין. אתה לא יכול, אתה עכשיו בא, רואה אחד מהם, עושה לך פנים כאלה, מחייך לך, זה גם שוחד. לא דווקא שוחד של ממון. היה שופט אחד מנוון, חוץ לארץ. הוא, היו יודעים כולם, אם רוצים לשחד אותו, לא כולם, היו יודעים חלק. תוחפים לו בנעליים, מעטפה. הוא לא היה מדבר, אבל היו יודעים שצד ימין זה הצד של התובע, צד שמאל זה הצד של הנתבע, רק יודע איך הן היו יודעים. היה מכניס את הרגל שלו, מרגיש הרגל שלו ביד ימין, ברגל ימין מלאה, הוא הולך לצד של התובע, מסדר אותו כמו שצריך. יום אחד, מרגיש את הרגל ימין שלו מלאה, את הנעל שלו, הוא הלך לטובת התובע. הוא מרגיש אבל חבילה גדולה, גדולה גדולה. בא אחרי זה, רואה טישו בפנים. ולא מתביישים, איזה רמאים, איזה רשעים. הוא שכח שהוא מנובל, מנובל לא פחות. הוא שכח, זה לוקחי שוחד. לכן צריך לדעת, אדם שהולך לדיין, יבחר את הבדין. אחרי הרבה פעמים, אנשים צועקים ולא נענים. למה? הלכו אחרי התובע. צריך ללכת בדרך כלל אחרי התובע, אחרי הנתבע. מחילה, אמר להם, הולכים אחרי הנתבע. אמר להם, אחד הצדדים, בוא איתי לבין דין פלוני. הבדין הזה לא מוכר, לא מוחזקים הדיינים שם כמלאים בתורה ויראת שמיים. פתאום הוא שומע, הוא דיבר איתו כבר, הוא לא דיבר איתו כבר, ואז מתחיל להיות לו טענות ומענות. צריך לברר האם הבדין הזה שאתה הולך זה בדין מוכר, בדין מוחזק. לא חסר היום בתי דינים מוצלחים. הרב אבישי, הכל אצלו באמת ויושר. גם הרב דוד שבא למסור פה ביום שני, גם פתחו בדין ביזדים. יש הרב זעפרני, יש כל מיני חכמים מוחזקים בתורה ויראת שמיים, שאין בהם, לא תמצא בהם, גם אם תחפש, כל היום תחפש אותם בנרות, לא תמצא. למה? כי הם מרחיקים מן הכיעור ומן הדומה לו. יש לנו כמה דיינים פה, גם הרב עמי מזרחי, שמוסר בין מנחה לערבית, והם מוסר פה שיעורים, דיין 20 שנה בביתר עם הרב טופיק. מי שהיה רוצה לנסות לשחד אותו, או לנסות להגיד לו איזה משהו קודם, יראה שאין לו עם מי לדבר. לא משנה אם אתה מכיר, לא משנה אם אתה לא מכיר. היה פעם, הוא לא פה. מישהו מפה, הרב עמי מזרחי. יש, היה מישהו מפה פעם, בא לדיון אצלנו. הוא רוצה להביא לסודה, הוא לא רוצה. אבל השם הוא יהיה, הוא יהיה לדון אצלי. היה פעם אחד שאנחנו מכירים, שאני הכרתי אותו, שבא לדון אצלנו בבדין, ביחד עם איזה ראש ישיבה גדול. עם איזה ראש ישיבה. עכשיו בבדין, אין הבדל בין ראש ישיבה גדול לאדם שעובד בבסטה בשוק. שניהם באים אל הדין. אתה לא יכול להגיד, הוא תלמיד חכם, תעשה לו עכשיו פרוטקציה, תבוא לטובתו. אין דבר כזה. קטון כגדול, תשמעו, קטון וגדול שעים אותם אותו דבר. ואז אותו אדם שחשב לקבל יותר, לא קיבל כמו שהוא חשב. אז הוא אמר לי, מה יכול להיות שבגלל שראיתם אותו ראש ישיבה גדול, הלכתם לטובתו? אמרתי לו, אתה צריך להתבייש. אני כמעט פסלתי את עצמי מלשבת איפה שאתה מגיע, כיוון שאנחנו מכירים פה מהבית מדרש. ואני אמרתי, אני נטרל אותך לגמרי. אז בשביל ראש ישיבה, אנחנו ניקח אותו ונעשה לך. איך אתה יכול להגיד דבר כזה? איך יעלה על הדעת? מותר לאדם לדון גם מי שהוא מכיר אותו. לא צריך להגיד אם הוא מכיר אותו, דן. יש דיני... אם יש קרבה משפחתית, אסור.
רק אם הוא ממש אוהבו, שושבינו ממש, אז הוא פסול לו, אבל לא פסול כל מי שהוא מכיר. אם לא, לא תוכל לשבת בדיון על אף אחד, ודאי שמכיר. אבל אין דבר כזה שאדם, במיוחד במקומות האלה שהזכרתי, חס ושלום, יתה את הדין מחמת משהו, ודאי שלא. אתה רואה כמה התורה הקדושה, כמה הנביאים הקפידו על הדבר הזה, שכל הצרות שבאות בעולם הם מחמת דייני ישראל, שהם מתנהגים שלא כהוגן. אז הוא אומר, אבל על השם ישענו, רשעים הם, אלא שתלו ביטחונם במי שאמר והיה עולם. לפיכך, מחמת שהם חטאו בכל החטאים האלה שאמרנו, מביא הקדוש ברוך הוא עליהם שלוש פורענויות, כנגד שלוש עבירות שבידם. אחד, בשוחד ישפוטו, במחיר יורו, ונביאיה בקסם יקסומו, ונאמר, לכן בגללכם, ציון שדה תחרש, וירושלים עין תהיה, תהיו מפולת בניינים, והר הבית לבמות יער, רק שועלים ופריצי חיות הולכים שם, והן הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על ישראל, עד שיכלו שופטים ושוטרים רעים מישראל, שנאמר והשיבה ידי עלייך ואצרוף כבור סיגייך ואסיר הכל בדילייך כל המתכות הרעות והשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה. ומה מסתיים הפסוק? אחרי כן יקרא לך עיר הצדק ותשרה בה השכינה. אמרו להן ירושלים נפדה, אלא בצדקה, שנאמר ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. כאן כתוב שהם, אותם רשעים, היו עושים עבירות, אבל תלו ביטחונם במי שאמר והיה העולם. מה זה הלשון הזאת? תלו ביטחונם במי שאמר והיה העולם. תגיד, תלו ביטחונם בהשם יתברך. אז המהרש"א כותב שזה שהם תלו ביטחונם בהשם יתברך, זה הוריד להם מהעונש, כי האמת שהיה צריך להגיע פורענות קשה מהכל, חס ושלום, שתבוא אש ותשרוף אותם לגמרי ותהפך למקום כמו סדום ועמורה. דייני ישראל שמתנהגים בצורה כזאת, אומר המהרש"א, היה צריך להיות להם כמו בסדום ועמורה, ששם הם שפטו שלא בצדק, לשרוף להם את הכל, שלא תזרע ולא תצמיח. הרי העולם עומד על הדין, על האמת, נכון? על היושר. ואדם שמקלקל את הדין, הוא עושה סדום ועמורה, אבל כיוון שהם תלו ביטחונם במי שאמר והיה העולם, ואמרו, אם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באמירה, ודאי שהוא יקיים אותו גם ולא יכחד העולם, ולכן העונש שלהם הוא כאן. מכאן אתה רואה, אחי ורעי, גודל התולה ביטחונו בהשם יתברך. איך כתוב? שאדם שבוטח בהשם והבוטח באדוני, חסד יסובבנו, אומרים חכמנו זיכרונם לברכה, אפילו הוא רשע. אפילו רשע. אבל תולה ביטחונו בהשם יתברך, חסד יסובבנו. מה זה חסד יסובבנו? אדם יש לו גלולה מרה. מה עושים לו? שמים לו אותו בתוך עטיפה. ממתקים לו אותה, שמים לו אותה בתוך עטיפה שיוכל לבלוע אותה. גם הרשע, כיוון שהוא תלה ביטחונו בהשם יתברך, הקדוש ברוך הוא מסובב אותו חסד. כמה זה פשוט וכמה זה נכון שאדם צריך לתלות כל ביטחונו בהשם יתברך. הנה חם רפאל, רפאל אנטבי, מה אמרת לי בחוץ? אומר, אין הסבר איך בן אדם מחתן את הילדים שלו. אומר, לא, הקדוש ברוך הוא עזר, הקדוש ברוך הוא עשה הכל. אין בזה היגיון, בעיקרון, אתה רואה, לא רק אנשים עשירים מחתנים את הילדים. גם אנשים לא עשירים מחתנים את הילדים שלהם, והילדים שלהם חיים באושר ובאושר ובשמחה. איך קורה הדבר הזה? איך במקום שבן אדם בקושי יכול לגמור את החודש שלו, פתאום הוא מצליח עוד לחתן ילדים ולעשות להם שמחה ולעשות להם חתונה ולדאוג להם אחרי החתונה והכל? כי מי מפרנס את האדם? הבורא ישתבח שמו. מי מחיה את כולם? מה זה
הנה בוא, חסדי השם יתברך, אדם צריך לדעת, איך אני אומר, כמה שפחות להתערב יותר טוב, כמה שפחות להתערב לו, כמה שפחות לבקש דברים ספציפיים, אתה אף פעם לא יודע מה טוב לך, מה אתה מבקש, אני רוצה שיהיה כך וכך, מה אתה יודע מה טוב לך, תגיד ריבונו של עולם הכי טוב. ודאי, אני אספר לכם, זה לא סוד, בחסדי השם יתברך, שנולד לנו בסימן טוב ושעה טובה, זה הילד, זה ברוך השם, אנחנו כל ימינו משתדלים כמה שאפשר, לפתוח בבורא יתברך, לא להתערב, יש בן אדם חושב, הוא מתכנן לקדוש ברוך הוא את התכנונים, אני רוצה עכשיו ילד, אחרי זה לקחת הפסקה 3 שנים, אחרי זה עוד ילד, ואחרי זה לקחת הפסקה 4 שנים, אחרי זה עוד ילד, ואחרי זה עוד ילד מיד, הוא חושב שהוא מכתיב לקדוש ברוך הוא איך הוא יתכנן לו את הילדים. אבל כמה פעמים, כמה וכמה פעמים שמעתי, כאלה שאחרי זה חיכו וחיכו וחיכו, לא היה תוכנית כבקשתך. הקדוש ברוך הוא מנהל, הוא מנהל את, זה יש רק ברדיו, השתבח שמו בורא עולם, הוא מנהל את הבריאה. יש פעמים, נכון, אנחנו נמצאים אצל הרב פנירי בבית הוראה, זוכים לשמש אצלו שמה, אתה רואה, יש פעמים שאדם צריך כן לעשות איזה דברים בשביל שיש איזה צער לאישה או יש איזה קשיים מסוימים, אבל באופן הטבעי אדם אסור לעצור לעצמו את השפע, ומי מנהל את הבריאה? הבורא יתברך, מתכנן לך בדיוק, ואדם צריך להיות שמח ולבטוח. היו באים אליי כמה וכמה אנשים, אני זוכר שנולדו הבנות, הגעתי, הייתי אצלכם בגבעת שאול, הגענו לבית כנסת, אני אומר למישהו, נולד לי בת, נולדה לי בת, אומר לי שתתבשר בשורות טובות, אמרתי לו, את הבשורות טובות כבר התבשרנו, ברוך השם, שמחים, שמחה עצומה, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, בכל בת ובת שמחנו שמחה עצומה כאילו נולד לי בן, הנה חמי יודע, עשינו מסיבה, זוכר, עשינו מסיבה להולדת הבת עם זמר, עם זמר וחגיגה גדולה. איך אמר הרב פנחסי פעם, אמר לבן שלו, אומר, יש כאלה נולדת להם בת, אף אחד לא יודע, מקיימים את הפסוק, ואיפן כה וכה, ויער כאין איש ויתמינהו בחול. מה קרה? לא, נולדה לך בת, כן, גם נולדה לי בת. אתה משוגע? תגיד תודה לבורא עולם, השתבח שמו לעד, מיליון פעם שנולדה לך בת, בריאה ושלמה, תדעו אל השם, מהבוקר עד הלילה, אתה בא אליו בטענות? אתה יש לך, אתה לא שמח? אתה לא שמח? אוי ואבוי. אוי ואבוי לו בן אדם שלא שמח. אורח טוב, מה אכפת לי מה היו? בקורדיסטן היו הולכים אחרי מי שנולד לו בת וזורקים עליו אבנים עד הבית, אתה יודע? היה בקורדיסטן, כחלק, היה הולך אחרי הבית כנסת, במקום לשיר לו שירים זורקים עליו חצץ. זה שהיו משוגעים, ברוך השם מכשר דרה, ואנחנו יותר נורמליים. למה? הם היו כמו ערבים, הם רצו שהילד יעזור להם לעבוד בבניין. בת, מה תעזור להם? אז הוא אומר, חבל, עכשיו, איך היא תעזור לי בעבודה? היום מה אנחנו רוצים? שהילד יישב, ילמד תורה. אז מה הקדוש ברוך הוא נותן לך מתנות? אתה תקבע לו מה להביא לך? ככה או ככה? אדם יודע מה יש לאשתו בתוך העובר שלו, האם העובר שלו הוא בריא? לא, תגיד תודה מיליון פעמים לקדוש ברוך הוא בכלל שנתן הריון לאישה. אחרי זה יגיד תודה מיליון פעמים לקדוש ברוך הוא שנתן לו ולד בריא ושלם, ואחרי זה ידבר, נולד לו בן או נולדה לו בת, יגיד מיליון פעם, וברוך השם, חסדי השם. היו אומרים לי, יש לך בנות, אתה לא זה, אתה... השתבח שמו. רוצה להביא בנים? יביא בנים. מה רוצה? ברוך השם. התפללנו תמיד שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו מה שהשם יתברך, רוצה בחסדיו וברחמיו. כמעט, אולי פעמים כן צריך להתפלל שאדם יזכה לקיים מצוות פריה ורבייה, כמעט תמיד התפללנו שהשם יתברך יעשה ברחמיו. הנה ברוך השם זיכה אותנו וזיכה אותנו שנית. למה? כי הקדוש ברוך הוא מחליט, וצריך לדעת, במקום לבכות לקדוש ברוך הוא צריך להודות לו. יגיד ריבונו של עולם, אני מודה לך, אני שמח במה שנתת לי, ואחרי זה יבקש. כך תפילת 18 שלנו, אמרה לי איזה בת אחת, אישה אחת, היא רווקה, היא רוצה להתחתן, כואב לה. אמרה לי, הלכתי לכותל ביום חג שבועות, בכיתי שעתיים. אמרתי, למה קלקלת לו את החג? הקדוש ברוך הוא עכשיו חוגג בשמיים, חג שבועות. תבואי, תספרי לו גם דברים טובים. אחרי זה תבקשי, אין מה לעשות. יש,
אדם מרגיש צער, מותר לו לבכות. מה יעשה? הצער זה משמח אותו. אדם צריך לדעת, טוב להודות להשם ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. אדם צריך לשמוח שמחה גדולה. אני כאן, הודה השם בכל לבב, סוד ישרים ועדה. לא מברך הגומל, כי אני, יש כללים לברכת הגומל. אבל אני אומר לכם, אני מודה לקדוש ברוך הוא על כל החסדים ועל כל הטובות. מכל רגע ורגע, אין רגע אחד, רגע אחד שהקדוש ברוך הוא לא מחיה אותנו ולא דואג לכל הדברים. וגם בזמן שלא רואים עדיין את הישועה, גם אצלנו לקח זמן עד שנולדה הבת הראשונה, ולקח זמן עד שנולד הבן, כמה וכמה שנים בין הבת לבן, אולי 6 שנים. וראיתם אותי עצוב? ברוך השם, אדם צריך להיות שמח. לא מבקשים מהקדוש ברוך הוא ניסיון. נכון, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שתמיד ייתן לכולנו, כולם, כל עם ישראל, דברים טובים, ישועות ונחמות. אבל צריך לזכור את הדבר הזה, ועל זה אני מבקש מהקדוש ברוך הוא. מודה על העבר וצועק על העתיד. אומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה על כל הטובות ועל כל החסדים אשר גמלת עמנו, השתבח שמו לעד. ומבקשים על העתיד, שכל עם ישראל תמיד יבשרו בשורות טובות, ישועות ונחמות. נודה לקדוש ברוך הוא, נשבח לו, נעלל אותו. הילולים גדולים, אמן כן יהי רצון, רבי חנניה בן עקשיא אומר. צדק הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. רבותיי, יש לנו כמה דקות, ודאי, יש לנו כמה דקות לתפילה. אם הציבור מוכן, אני חושב שזה זכות בשביל כולם. אני בלינדר אמרתי שנשתדל להגיד נשמת כל חי, אבל אני אומר, אולי אפשר להגיד ביחד בציבור, זה לוקח 3 דקות, יש זמן, וזה יועיל לישועה לכולם. ויהי לי לישועה, זה יועיל לישועה לכולם. לכן אני מציע, נגיד כולנו ביחד, ונבקש שבזכות ההודעה לקדוש ברוך הוא, כל מי שזקוק לישועה יקבל אותה במהירות, מהר מהר כן יהי רצון. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם, זכרך מלכנו תמיד אמין, העולם עד העולם התאין. רואים בלון הדרך, אין לנו מלך גואל ומושיע עבוד המוצא בו נאמר אחרי מכון לצרה וצוקה, אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה אלו הראשונים והאחרונים, אלו הכל בריאות, אנון כל תולדות המעולל בכל התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותו ברחמים. אדוני אלוהים אלוהינו ואלוהי ישן, המעורר ישנים והמקיץ דמים, החיי מתים ורופא חולים, פוקח עיוורים וזוקף כפופים ומסיח אילמים, והמפענח נעלמים, ולך לבדך אנחנו מודים, ואילו פינו מנשירה קיים, ולשוננו רינן כמון גלם, וסמטותינו שבע כמחבר הקיים, ואיננו מאוד קשה בשבילי הריח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו כלות כלות. אנחנו מסביקים להודות לך אדוני אלוהינו ולברך את שמך מלכנו הנחת מלב אלפי אלפים ורבבות,
פעמים הטובות נסים ונפלות שעשית עמנו ועם אבותינו מלפנים מצרים גאלתנו אנחנו מאלוהינו מבית העבדים פדיתנו ברעב זנתנו סרקים קלתנו מחבית זנתנו מלפנים מילתנו ומחולאים רעים ורבים דיליתנו עד אין עזרנו הרב מרב לא עזרנו עשדך על כן איברים שבלקת בנו ואורון שמעת נבדע באפנו ולשון אשר שמת בפינו עיניהם יודו ואיכו ושבחו ופרו ושוררו שמך מלכנו תמיד כי כל פה לך יודע וכל לשון תשבח וכל עין לך תצפה וכל ברך נך תכרה וכל קומה לפניך תשתחווה ולבבות יראו רב הכי מגלו עצמו לשמיך כדבר שנאמר כאן עצמותי נאמר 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 מחמוך צילה נאמר חזק ממנו ואני ואביון מגוזלו צעקת הדל תקשיב את הושיע וחתו אדוני לישרים בפי ישרים צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתהלל ומקלות אמרנו לך וישראל שגנו לכם עצמם לפני חרון אלוהינו ולא יעבונתנו להודות להלל לשבר לפאר לרום מלדה ונצח כל דבר שקודם תשבחו דוד בן ישי עבדך בשמחך ובכן השתבח שמך לעל מלכנו אלא מלך גדול לכם ונשמע ואריץ כי לכאן הידו אלה נורת ומורה ועד שירו שבח הלל וזמרה עוזרים שנה נצגת בלגו עד אלה שבחות שמלכות ברכות והודעות את שמה גדולה קדוש מעולם עד עולם התאל חזקים וברוכים ישועות לכולם כנהי רצון.